נמצאים לעת עתה בבניין זמני. אין להם מקום קבוע, הם צריכים מקום קבוע, בניין, וגם הם צריכים להתפתח, צריכים, באים עוד תלמידים להיכנס, כי הישיבה יש לה שם טוב, יש להם לימוד טוב, רציני, ויהיה להם מקום. ועל כן, מצווה גדולה לעזור ולסייע להקמת הישיבה. מצווה גדולה לעזור ולסייע, לעזור לישיבה להתקיים במצבה הנוכחי. כל מי שעושה כך, עושה מצווה גדולה, לא רק על יישוב ארץ ישראל, אלא גם עושה מצווה גדולה לכלל עם ישראל, בארץ ובעולם. אז אדם יכול להפריש ממעשר את התרומות שהוא רוצה לתת, ואם רוצה לתת גם חומש, תבוא עליו ברכה. וכל הנותן יתברך, נותן חיים טובים, ארוכים, מהקדוש ברוך הוא, פרנסה טובה, ברכה והצלחה.